Tower, this is flight 74, how copy? איפה מוישלה? איפה שימי? איפה רוחנה? זה השמות שתמיד רציתי לילדים שלי. אני לא מאמין מה שאני רואה. החלום לא נגמר. 14,000 ילדים, הילדים של בון העולם. זה בא להעיר את מה שקבע, בא לרפא את הלב שנשבר, שוב לחייך בחזרה. זה בא, הלב נפתח למשהו חדש, לא בא והולך, הוא כאן ונשאר, שוב לחייך